שבוע טוב, בית נעורים, צהריים טובים. מה נראה, שאתה עם הפלאפון בזמן כינוס. חבר'ה, אנחנו נכנסים עכשיו לחודש אחרון, חודש אחרון בתוקייב. עבור חלקכם, רובכם, זה סיומו של תהליך משמעותי וארוך, אבל אני מבקש לא להוריד את הרגל מהגז, דווקא בגלל שזה החודש האחרון, לא מה שנקרא להיות באווירת אסק. אתם יודעים מה זה אסק? אווירת ספקוס. יפה. אז כמו שאמרנו היום, לעמוד בלוז כמו שצריך, רצינות, אחריות, תפקוד מלא, מקשיב, ממתין, עונה. גוסו, גוסו, אנחנו כבר לא ילדים, אנחנו יודעים מה צריך לעשות, סמוך עלינו. מעולה. אתם זוכרים איך הייתם שהייתם ילדים קטנים כשהגעתם לפה? לא, לא עבר מלא זמן. אז בואו נזכר כולנו. אחי, אין לי כוח הפנימה, בוא נברח, בוא, אחי. בוא נברח, יאללה, אחי. נברח, אחי. יאללה, בוא, אחי. יאללה, בוא. חכה לי! תגיד לי, בא לך איזה מגנום טוב? כן, בוא לצחניה. יאללה, בוא לצחניה. מה אתה שומע, אפשר לצאת? אפשר לצאת עכשיו. למה? אפשר. בבקשה. טוב, יום טוב. ביי. אתה גרוע, אתה גרוע. שמע, אני יכולה לעשות אותך פה אם אני רוצה שאני לא שבת. אתה שחקן גרוע. אתה מת, אתה מת. וואלה, אתה אלוף. אתה אלוף. אתה אלוף. אתה אלוף. לא, אתה אלוף. אתה... טוב, מי איתו? ביי. תמיר! נו, מי רוצה זאת יהיה עוד פעם? אתה יכול ללכת לסדר את החדר שלך בבקשה? טוב, אני אעשה את זה מושלם. יאללה, מה, עובד בשביל נמצא? יאללה, אין לי כוח. תמיר, בוא רגע, בבקשה. יכול להיות בבקשה לסדר את החדר? כן. תודה רבה. אח שלי! הנה, אח שלי, הסתגל! תגל מה הבאת את המכונים. תראה, אתה לא יודע מה הבאת השעה, אבל זה שומע לו שם, זה שומע לו. תגל, תגל, זה מכונים. תגל, אתה רוצה שגל. כן? עולה, אחי, שווה לקנות את זה, אבל אני אביא לך מעדים לכיס, סבבה? עכשיו, מדריכים לא יראו, אה? ביי. היי, אליי, מה אומר, אחי? שמעת שהקטנים עושים מסחרות? כן, שמעתי. צריך לטפל בזה, זה ממש לא בסדר. כן, אני יודע, זה ממש לא בסדר. נעם, בוא נשתפקים, חמוד. עבור אותי על הניקור הרגל, יאללה! ביי! נעם, כפר עליך, בוא תזרוק את הפר. כבר מלא, זה מסריח, כבר טוב חמוד. טוב, אני לא יכול לדעת. אבל לא בא, אצלי. וואלה, אני בשלן הכי בא להכין לך ליטה. קבלו. עכשיו אתה בא עם זה או שלא ככה? ככה הכי הכי טעים. וואו וואו, איך אני טעים, מלא איזה טעים. יו, אחי, איך לטחון את זה. עכשיו קורנפלקס. עכשיו קורנפלקס, אחי. קורנפלקס עם חביתה, זה הכי טעים בעולם. אתה בא ככה, שם, אחי, אתם ככה. אתם בערבבת. מערבב אותו. הכי טעים שיש. הופה, אלוף אתה אלוף. יום אחד אני אהיה ילד בוגר. מה איתך רוסו? תמיתוש, מה קורה? אלא רק שתדע שאני מה זה מעריך אותך. אתה פה איתנו הרבה שנים, וזה עוזר לנו, מקדם אותנו. תודה רבה, אמית. תודה לך, תודה. אמית, תודה, אחרי כל השנים האלה,
איזה ילד גדלת מילד בעייתי ו... שדוד דואג לעצמו, לילד שנותן, שעוזר, שמפנק, שדואג לאחרים, רצינות, אחריות, תפקוד מלא. מקשיב, נותן, עונה. ניהול זמן. אלוף אתה, אלוף. עשית פה דרך ארוכה, אתה יוצא מפה בראש מורם, גאה, אחראי, עצמאי. כל הכבוד, שכוח. וואלה, כל המדריכים חיילים שלי, יגאל חייל שלי, המובילים חיילים שלי, חיילים שלי ובכירים שלי, הבנתם? מותר מלך יוסף? מה זה, אין מלך בזוהל. בקיצור, מה אני אומר? לא להסתכל על המצלמה. לא, עדיף. תגיד להם, התלובה לך איזה מגנום טוב? מה, תגיד לה? זה יבאת עודף אחר. אופק. הפי, תעשה הפי. איפה אימא? אחי, מה? אני לא יודע, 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 איפה הצ'מפיון שלי, אתה מבין? תפסיקי! תפסיקי! איך הוא לא אוהב? נשאר שם דייר. אקשן. תמיר. כן. אתה יכול בבקשה לסדר את החדר שלך היום? אקשן. טוב, תמיר. כן. בוא רגע בבקשה. אתה יכול לסדר את הטלפון שלך וכאלה? וואלה, היה סבבה. לא, למה? חבר'ה, תכלס, בלעדיי אין סרט, למה מי זה הנאורים האלו? הנה, בלעדיי אין סרט, אז באתי, הנה, אני פה. קצת, בלעדיי אנשים, בלעדיי זה, לצחק על אנשים קצת. כן. נו. מצחק בפק. יאללה, נחלקנו. או, הנה, זה הקטע של אלמה. יאללה! אלמה משכנעת חניכים לבוא. וואלה, היה אחלה של שנה. אבל מה, כל פעם מישהו לוקח את השלט של המזגן. אהבתם את המזגן, שחר, מה יהיה עם המזגן? חם, אבל חם. כן, כמה חם רצים, איפה? טוב. חבר'ה, עיניים אליי, עיניים אליי, פקר עליה. הנה עוד פעם. אם הוא מפריע לך, תמשוך לו שתי שערות, תמשוך לו שתיים, תמשוך לו, תגיד לו זוגו פרש, תגידו על הסיפור. מסתכלים מי אליי, מסתכלים לשם, אוקיי? עכשיו הם מבטים אליי. איך הזדקתי את הכלב? אליי, אליי. אתם זוכרים איך זה היה שהייתי עם ילדים קטנים? לא, עבר מלא זמן, איך נזכור? אז בואו נזכר כולנו. אחי, אתה גרוע! אחי! אתה גרוע! אתה גרוע! אחי! אני בוא איתך! איזו, זה גורם לי לצחוק! שבהמשך הדרך שלך, שנה הבאה בפנימיה וגם אחרי, תמשיך להתבגר, תמשיך לעבור תהליך טוב, כמו שאתה כרגע עובר. תלמד, תתפתח. ביום שישי, אתה אומר אמן? לחיים? כל הכבוד, בית נאורים, צעדים, קדמה, אסור לדבר עם האחרים. לבוא את האקסבוקס. אסור לדבר. הביצים, הביצים! איי, הביצים! את הכל. היי, מה קורה? קוראים לי פאט. הרבה פעמים טעיתם, האם... מה זה טעיתם? מוריני הוא אחד גדול. אני טועה, אם אני טועה, האם אני יכול לטעות? האם אתה יכול לטעות? האם כולנו יכולים לטעות? מה זה טעיה? פזמו! תודה. פזמו, תודה.